היי חבר'ה, שלום, בוקר טוב, יום שישי ה-17 לחודש, עודד שובל אל בריה. אני כבר שבוע שלא העליתי סקירה, כי לא היה לי דברים מיוחדים לומר, במיוחד עם כל ההתמודדות עם המחתים המאוד קשות האלה בשוק. אבל אני חושב שכן יש מקום להעלות סקירה היום, כי אני חושב שאנחנו נמצאים בנקודות מאוד מעניינות שכדאי לבחון אותן. האוזי דולר עלה היום, מה שנקרא לפרש השני שלנו בצורה מאוד מדויקת, וכרגע אנחנו צריכים לפרש את זה כירידה ראשונה ועלייה לפני ירידה. היעד רווח הראשון עומד באזור הזה, אבל זה יכול להיות כמובן עמוק יותר, ואני חושב שזה מקום שמותר להסתכן בו, במיוחד שגם הקיווי דולר הגיע לאותה רמה וגם משקף פוטנציאל ירידה, וכדאי לעקוב אחרי זה. אתם צריכים לזכור שבגרף השבועי היורו דולר עדיין שומר על הרמה הזאת, ולכן ההנחה היא שהעלייה היא תיקונית, והבריטי דולר עדיין עומד בתנאים של פריצה, חזרה, נגיעה, מה ששלחתי לכם לפני שבוע, ועקרונית צריך להמשיך לרדת. זה כמובן עניין של טווחים, עניין של סטופים וכדומה. יורו אוזי ויורו קיווי הגיעו ליעד הרווח שלהם. חבר'ה, ממש הגיעו על הפיפס ליעד רווח שלהם. זאת אומרת, פה היה לנו את רמת ה-72, את הפרש הראשון, ואנחנו הגענו פה ליעד רווח, ממש הגענו. עכשיו, ההתנהגות הרבה פעמים, זה עלייה, ירידה, חזרה לרמה, 100%, יציאה לדרך. מומנטום די תומך. היורו אוזי לא עולה בגלל היורו, בדרך כלל, בטווחים הארוכים, אלא עולה יותר בגלל האוזי. ולכן, הנחת היסוד שלכם, שהטריידים עכשיו על האוזי, ועל הקיווי כן צריכים לעבוד. אבל הפעם, באמת, עם כל הפחד, צריך לנסות לא לגעת. כי היעד רווח הראשון, צריך להיות פה. יעד רווח ראשון. אותו דבר בקיווי. לעשות את אותה פעולה בקיווי, כאן זה צריך להיות, כמובן, עם נופתע והודעות, ויעלה וירד, אין מה לעשות, עדיין הסטופלוס יחסית סביר, אבל ככה זה נראה על פניו. אזכיר לכם, שהעלייה ביורו בריטי, אני טענתי שהיא רק תיקונית, מכיוון שהוא עוד לא הגיע ליעד רווח שלו, ויעד רווח שלו יושב פה. ירידה ביורו בריטי זה עלייה בבריטי פרנק, ועלייה בסופו של דבר בדולר פרנק. וזה עלייה בדולר אינדקס, והדולר אינדקס עדיין, למרות שהוא ירד אתמול יפה, עדיין שומר פה, עדיין, על רמת ה-72 שלנו. זאת אומרת, הוא יכול עוד לעלות. יכול להיות שעשינו פה עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, עלייה. שאלה באמת אם זה הנקודה, אבל באוזי יש כרגע רמה מדויקת. היורו אוזי, יורו קיווי, החבר'ה האלה הגיעו ליעדי רווח שלהם. בצורה די יפה, די מדויקת. האוזי דולר יכול בהחלט להתפרש, יכול להתפרש כירידה, עלייה, תיקון. אני רוצה להזכיר לכם שהקיווי דולר עדיין יושב על רמת ה-72. נכון, יש פלוס מינוס כמה פיפסים, אבל יש מונח פה, לא משנה, זה עניין של עובי קו, לא ניכנס לזה כרגע, הוא עדיין שומר איפשהו על הרמה הזאת. ואם הוא מקבד אותה, ירידה צריכה להיות מאוד משמעותית. צריך להיות חזקים, להחזיק את הטריידים האלה עם כל מה שקורה בשוק וכל הפחד. הבעיה והדילמה עכשיו היא, אם הוא ירד, האם עוד פעם נפחד פה מהיפוך? ומכיוון שרמת הסטופ כרגע יחסית סבירה, הוא נותן פה הזדמנות, אני חושב שזה מקום שכדאי להסתכן בו, ולתת לטריידים האלה לעבוד, ולמרות שיום שישי, ולמרות שאני לא סוחר ביום שישי, אני אולי לא מכניס טריידים חדשים, אבל אני נשאר בטריידים שהכנסתי אתמול, ואני מופסד בהם כסף. אבל עדיין, המהלכים נראים תקינים, ואני אתן להם צ'אנס, אלא אם כן הם יחצו את הרמה, ואני אסגור פה בהפסד. אני אסגור בהפסד ואני אשלים איתו. אבל לפעמים בטווחים האלה אין מה לעשות. זה יחס סיכון לרווח. פוטנציאל רווח מאוד גדול, עם יחס סיכון לרווח מאוד סביר. מאוד סביר. זאת אומרת, אנחנו יושבים פה ברמות באמת מיוחדות הפעם, עם מבנה יומי, עדיין תקין, ולדעתי צריך לשקול את הטריידים האלה בכובד ראש, למרות שזה יום שישי, למרות שנכנסים לשבת, ולא לגעת בהם. ככה זה נראה כרגע. נכון, הרבה תנודתיות, הרבה מחטים, הרבה חוסר נעימות,
אבל הבריטי דולר, יורו דולר עדיין עומדים במקום. היורו בריטי יכול להיות, רק יכול להיות שהוא סיים את התיקון. הדולר פרנק מאוד לא ברור. הדולר אינדקס עדיין שומר על הרמה, והקיווי דולר שומר על הרמת הפרש הראשון. בטווחים, בטווחי הביניים, הוא עלה בדיוק, גם, ממש בדיוק, לפרש השני, ממש בצורה מדויקת, וגם, כאמור, האוזי דולר. וכמובן, הייתי מאוד רוצה לקבל חיזוקים בדולר קנדי. זאת אומרת, הייתי רוצה לראות מצב שהדולר קנדי יתחיל לעלות. אין לי פה רמות טכניות, אבל אני מתחיל לראות את המומנטום מתחיל לעלות. עכשיו, הפרנק יין, יש לו פה פוטנציאל בלימה. פוטנציאל בלימה, אוקיי? אם הפרנק יין ירד, הדולר פרנק יעלה, וזה יכול להוביל אותנו באמת, מן הסתם, לעלייה בדולר אינדקס. זהו, תעברו על הסקירה הזאת עוד הפעם, תראו מה אתם חושבים, האם אתם רוצים להסתכן, האם זה הזמן או להמתין לשבוע הבא, אבל כדאי להשקיע פה חשיבה, למרות שמאוד קשה כרגע, באמת, שבוע, שבועיים, לא נוחים. אתמול היורו דולר, ציינתי לכם באימייל שהוא ירד ל-72, לי לא יודע, לי היה פה איזה אירוע במערכת שמשום מעיף אותי בסטופ, כי בדרך כלל אני שם את הסטופים, וזה קורה לי הרבה כשאני שם סטופים בחלק מהמערכות, אבל הוא ירד בדיוק לפרש השני, ומכאן הוא עלה. לי ברמה אישית, יש כרגע מה שנקרא אירועים מתסכלים עם סטופים, שרק מוכיחים לי כל פעם מחדש למה אסור לעבוד עם סטופים, ובטח לא בלילה עם הרחבות ספרדים. מצד שני, כמובן יש את הסכנה שבאי שימוש בסטופ, אבל לפעמים אנחנו צריכים לקחת סיכונים. אז בואו נעקוב אחרי זה, וכל אחד שיפעיל את השיקולים שלו. אני מפה באמת יאחל לכם שבת שלום, תודה לאלה שהיו איתנו בערב מבוא אתמול, אבל כדאי לעקוב אחרי ההזדמנויות האלה. תודה רבה לכם, ושיהיה הרבה בהצלחה. ביי ביי.